שלום, רבנו יהודה הלוי, מפורסם מאוד בתור אחד מגדולי האומה, בעל ספר הכוזרי המפורסם. צריך כדי להבין קצת מיהו רבי יהודה הלוי מלבד ספרו הבסיסי המונומנטלי שמהווה את היסוד של כל מחשבת האומה הישראלית, צריך להבין קצת את הרקע שבו הופיע רבנו יהודה ברבי שמואל הלוי, שנקרא גם בשמו הערבי אבול חסן בן מרואן אללאווי, ובעצם הוא ביסודו של דבר אחד מחכמי ישראל המוסרים את התורה שבעל פה. הלא הוא תלמידו של רבנו יצחק אלפסי הריף, שהיה גדול האומה בספרד ורב רבו של הרמב״ם. יחד עם זה גם יש לנו תיעודים היסטוריים שרבי יהודה הלוי ישב בבית הדין יחד עם רבנו יוסף הלוי בן מיגש, הלא הוא תלמידו הגדול של הריף. כך שאפשר לומר שבית מדרשו של רבי יהודה הלוי הוא בית מדרש הריף, אותו בית מדרש שבו גדל קצת יותר מאוחר הרמב״ם. הדבר הזה הוא משמעותי בגלל שאנחנו מבינים שבספרד עצמה, בתוך אותו בית מדרש, יכלו להתפתח כיוונים שונים, כיוונים מאמצים את הפילוסופיה האריסטוטלית, כיוונים המתנגדים אליה, אבל בכל מקרה הדיונים הפילוסופיים מצויים בתוך בית המדרש, שאיננו מצמצם רק בארבע אמות של הלכה. רבי יהודה הלוי גם נחשב לגדול המשוררים של האומה הישראלית, ואומרים עליו בדרך הלצה שהוא גנב. באיזה מובן הוא גנב? הוא נכנס אל המערה שבה היו, כמו מערת עליבאבא, כל השירים, גנב את הכל וסגר במפתח, ואז אי אפשר יותר להיכנס. אי אפשר להפריד בין גדולתו המחשבתית של רבי יהודה הלוי לבין העובדה שהוא היה משורר גדול. נראה שאת ספר הכוזרי הוא כתב כחלק משירתו, ולא שהשירה עמדה אצלו בצד. אנחנו רואים את המרכזיות של השירה, של המוזיקה, בתוך ספרו הכוזרי. כמו כן גם, הוא ידוע בשיריו בשפה הערבית, שעד עצם היום הזה שרים אותם בקרב המשוררים הערבים ומתייחסים אליהם בכבוד רב. רבי יהודה הלוי הוא גם הציוני המעשי הראשון, כשהוא רואה את מצבה השפל של האומה, הוא מחליט שמגיע הזמן לשוב אל ציון, והוא במסירות נפש אדירה נוסע באוניות, מגיע למצרים, מגיע לארץ ישראל, ייתכן גם שהיה בסוריה. על כל פנים סופו נעלם, ויש אגדה שיש לה בסיס היסטורי, לפיה הוא נהרג בשערי ירושלים על ידי פרש מוסלמי. על כל פנים, רבי יהודה הלוי מהווה כמין נר, כמין מאור בתוך החברה של ימי הביניים, כאשר הוא הראשון שנותן ביקורת, שאמר ביקורת מלומדת ומנומקת על הפילוסופיה האריסטוטלית. כל הקושיות ששלוש מאות שנה אחריו הפילו את הפילוסופיה של אריסטו כבר הוגשו על ידו במאמר רביעי של ספר הכוזרי, אלא שכנראה הדבר הזה לא הועיל, כי ההיסטוריה בנויה באופן כזה שיש צורך להתנסות בכל מיני כיוונים מחשבתיים עד שמגיעים לבשלות, ואז הם יכולים גם להיפסל מן המחשבה האנושית. ספרו, ספר הכוזרי, הספר המרכזי שלו, בנוי מחמישה חלקים. ואם נתבונן בהם, הם קצת מקבילים לחמישה חומשי תורה. המאמר הראשון שמדבר על בחירת ישראל מן העמים, מקביל לספר בראשית, שבו גם כן מופיע עם ישראל ונבדל מכלל האנושות. המאמר השני שעוסק בנבואה בעצם תואם את ספר שמות שבו נמצאת ההתגלות האלוהית אל האומה כולה. המאמר השלישי שעוסק במוסר האישי ובעבודת השם תואם את ספר ויקרא. והמאמר הרביעי העוסק בחוכמה תואם את ספר במדבר שבו מתגלה החוכמה הישראלית. והמאמר החמישי שבו בסופו של דבר החבר עולה לארץ ישראל הוא כנגד ספר דברים שנאמר ערב הכניסה של עם ישראל לארץ.
אם כן, יש תבנית תנכית שעוברת לאורך הדורות, גם כאשר היא מקבלת ניסוח פילוסופי, וזה בא לידי ביטוי בספרו של רבי יהודה הלוי, שמעמיד את ההיסטוריה בתור הזירה המרכזית של התגלות השם אל האדם. רבי יהודה הלוי בעצם מנסח את משנתו באופן שיש בה הרבה מה ללמד את האדם המודרני. רבי יהודה הלוי בעצם מדבר בשפה של האיש בן זמננו, האיש שכבר עבר את הפילוסופיה והתאכזב ממנה, והוא פתוח לשמוע את דבר השם. לכן חשוב מאוד בימינו לשוב אל ספר הכוזרי ולקבל ממנו השראה לבניין חיי הנפש וחיי היהדות שלנו.